שבת בלק, שבת אברכיות בעופרה, ברוך השם. דברים לעילוי חיים קרמן, זכר קדוש לברכה, שנרצח תלמיד הישיבה לפני 21 שנה, והתכונה המיוחדת שלו, שהייתה תכונה נסתרת, הייתה תכונת התמימות, שבמהותה זה לא דבר שאדם מפגין. ויש להקשות למה האדם צריך להיות תמים, הרי העולם הוא מלא תככים, וצריך לפעול בחוכמה ובדעת ובשכל ובכל מלאכה, ולא להיות נאיבי. תשובה, נכון, לא כתוב בתורה תמים תהיה, כתוב תמים תהיה עם השם אלוקיך. כלומר, לדעת שכל מה שריבונו של עולם עושה זה טוב, ולדעת שכל מה שקורה זה מריבונו של עולם. לכן כל מה שקורה הוא טוב. גם אם הוא נראה לא טוב, באמת הוא טוב. זה הסיפור על רבי עקיבא, מסכת ברכות סמך, שנחבא לו הנר, נהרג לו התרנגול, נהרג לו החמור, וכל דבר הוא אמר, כל דוד רחמן אל תבביד, ובסוף הוא גילה שכן הוא. אף על פי שמבט חילוני שטחי, הוא רואה בזה שלושה דברים מקרים. במקרה נשבה רוח, במקרה בעל החיים טרף את התרנגול, בעל החיים אחר טרף את החמור, ואין קשר ביניהם. לא נכון. הכל שייך לסדר ההנהגה האלוקית, והכל הוא לטוב. במילים אחרות, תמים תהיה עם השם אלוקיך, זאת האמונה בהשגחה האלוקית. יש גויים, אולי גם יהודים, שמאמינים בשם, אבל לא מאמינים בהשגחה. כלומר, הוא יושב במרומים, הוא עיוור וסומה, הוא לא יודע מה שקורה פה, הוא לא פועל במה שקורה פה, הוא גנוז בשמי מעלה, ולא מתערב בשום דבר כאן. אז הם כופרים. לא כופרים בעיקר, כי הם מאמינים בשם, אבל הם בכל זאת כופרים. ועזב אלוהים את הארץ, הם אומרים. ואנחנו, תלמידי משה רבינו, אומרים שלא כן, אלא ריבונו של עולם הוא משגיח, השגחה פרטית,
אישית לכל אדם. וכל דבר שקורה לו זה מהשם. אלה הרוח שחיפתה את הנר זה שליח אלוקי, גם בעלי החיים שהרגו את בעלי החיים שלו הם שליחים אלוקיים, וגם הרוצח שהרג את חיים קרמן הוא שליח אלוקי. אלא הקדוש ברוך הוא מגלגל זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות משהו טוב, הוא מוציא שליח טוב שיעשה. כשהוא רוצה לעשות דבר רע, הוא מוצא שליח רע שיעשה. ולכן, אדם מאמין בהשגחה האלוקית. הוא יודע שהכל מהשם. אז, הוא תמים עם השם אלוקיך. הוא יודע שכל המצוות של התורה זה טוב. אפשר לקשות, אפשר לתרץ, אפשר לשאול. אבל כל זה אחרי התמימות. כל השאלות, כל הקושיות, זה לא כדי לדעת אם המצווה נכונה או לא, אלא כדי להוסיף לתמימות גם ההבנה. כל המצוות זה מהשם וזה טוב, וכל מה שקורה לאדם זה מהשם וזה טוב, והאמונה הזאת בהשגחה אפשר לנסח אותה במילים אחרות: שיוויתי השם לנגדי תמיד, או מלא כל הארץ כבודו. כאשר אדם מקיים שיוויתי השם נגדי תמיד, הוא מלא כל הארץ כבודו, הוא לא חוטא. זה מרחיק אותו מן החטא. כמו שאמר רבן יוחנן בן זכאי בברכות כ"ט, רבינו ברכנו, שתהיה יראת השם כי ירד בשר ודם. אמרו לו, זה הכל? אמר, הלוואי. כי כשאדם חוטא, הוא מסתכל, מי רואני. אז אם ככה הוא נהנק רבי הקדוש ברוך הוא לא יחטא. כלומר, התמימות שהשם נמצא איתנו ועם כל אחד כל רגע, היא מצילה מן החטא. היא אמונה והיא הדרכה לאדם מה לעשות. אפשר לנסח בצורה יותר עליונה. שלא רק הדברים שקורים ריבונו של עולם מסדר, אלא גם הדברים שמתמידים. השולחן הזה, הכיסא הזה, האדם הזה, השמש, הירח, מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כמו שאומר הרמב״ם, בתחילת ספר משנה תורה, שהקדוש ברוך הוא ממציא את כל הנמצאים, וכל הנמצאים מן המצאים אלא מאמיתת הימצאו. ואם יעלה על הדעת שהוא לא ממציא את כל הנמצאים, כל הנמצאים אינם יכולים להימצא. כלומר, הוא מחיה ומקיים כל דבר ודבר, כל רגע ורגע. ואם יפסיק, הכל יימחק בין שנייה. משל קדמון, אדם שחולם, הוא רואה בחלומו המון דברים, מתעורר, הכל נגוז ונעלם. משל מודרני,
אדם רואה על המסך כל מיני דברים נפלאים, נחבר חשמל, הכל נעלם, בין רגע והיה כלא היה. כלומר, זה לא שעולם כמנהגו נוהג, אבל ריבונו של עולם משגיח ומנהיג ודואג לכל פרט ופרט בלבד, אלא מה שהעולם כמנהגו נוהג, גם זה ריבונו של עולם עושה. זה מה שנקרא אמונת הייחוד. שמע ישראל, השם אלוקין, השם אחד, אין עוד מלבדו. כמבואר בשער הייחוד והאמונה בספר התניא, ועוד בתניא עצמו, ובספר נפש החיים בשער ג', זה אמונת הייחוד, שמע ישראל, השם אלוקין, השם אחד, ייחודה היא לעם. ויש גם ייחודה תתאה, מה שדיברנו קודם. ברור שם כל אותו לעולם ועד. כלומר, כל מה שקורה בעולם, כל המקרים, הטובים, הלא טובים, המוזרים, הלא מוזרים, זה ריבונו של עולם עושה. הייחוד העליון הוא אין עוד מלבדו. לא רק שאין אל מלבדו. אין שום דבר בהוויה מלבדו. והכל קיים על ידי חיותו יתברך. זה אמונת הייחוד. ויש האמונה של השגחה, שהיא נמשכת, נובעת מאמונת הייחוד. שמה שקורה פה, מה שקורה שם, או המצווה הזאת, זה מריבונו של עולם. זה גם אמונת הייחוד, רק זה הייחוד התחתון. הייחוד התחתון, מי שאין לו הייחוד התחתון, הוא כופר. הייחוד העליון, זה רעיון עמוק. מי שלא מסוגל, לא בגלל זה הוא כופר. כי הוא לא יכול. הוא לא מצליח לתפוס שהקדוש ברוך הוא מחיה כל דבר, כל רגע ברגע. אבל הוא אומר, כל דוד רחמנא לטבביד, וכולו וכולו. גם מה שבעלי בחירה חופשית עושים, וגם עושים רע, זה מריבונו של עולם. וכן, זה גם מידת התמימות שמחוברת לייחוד התחתון. היא מדריכה את האדם מה לעשות. כמובן זה לא אומר שאדם הוא בטלן, הוא עצלן. כי הרי ממילא השם עושה כל דבר. ודאי השם עושה כל דבר. אם אתה עובד, יהיה לך תבועה. אם אתה לא עובד, וזה מהשם. אם אתה לא עובד, לא יהיה לך תבועה, וזה מהשם. אם כי, גם יכול להיות שתעבוד ולא תהיה תבועה. זה גם מהשם. ויכול להיות שלא תעבוד ותמצא אוצר. גם יכול להיות. אבל ריבונו של עולם ציווה, ואספת דגניך. כלומר, תמים תהיה עם השם אלוקיך, מה שהרבה הרבה נמצא בספר חובות הלבבות. זה לא אומר שב ואל תעשה. לא. אפשר לעשות מה שמצווים. אבל אחרי שעשינו מה שאנחנו מצווים, אנחנו יודעים שהכל מסודר על פי סדר הנהגה אלוקית בכיוונים שונים. אז הוא קם בבוקר, חיים קרמן, תמיד היה קם בבוקר מוקדם, הולך להתפלל ותיקים, ואותו עם השכן שלו,
באותו בוקר השכן לא יכול, אז הוא הלך לבד. והרוצחים חיכו לו בוקר בוקר. בוקר בוקר חיכו שיום אחד הוא יצא לבד. ואז הרגו אותו. כמובן השכן לא אשם, הוא לא עשה שום דבר רע. ירגיש מאוד רע. ודאי, איך אפשר לא להרגיש רע? אבל ודאי שהוא אינו אשם. ריבונו של עולם החליט שהוא רוצה שחיים קרמן יעלה למרומים. ריבונו של עולם החליט כמה זמן כל אחד יחיה, יותר, פחות, בדיוק על השנייה. אם זה אדם שהמלך חפץ ביקרו, הוא מסדר לו המיטה הכי עליונה. כלומר, נהרג על קידוש השם. אם זה אדם בינוני, הוא מת מזקנה, ממחלה, מתאונה. אם זה אדם שפל, הוא מת ממנת יתר של סם, מהסתכנות פושעת. אבל הגיע הזמן, על השנייה. רק הקדוש ברוך הוא בוחר לכל אחד לפי מדרגתו, מה הדרך שלו לעלות למרומים. ומי שהשם בוחר לו המיטה הזאת, זה גם סימן על מה שאמרנו, על מידת התמימות. תהיה נפשו צורה וצורה.